טוב, אנחנו מתחילים את השיעור שלנו בפרק א' בספר המלכות, הלכה ג'. אנחנו שבוע שעבר התעסקנו ברוך הבא. התעסקנו בעניין של אדומיאל, החלוקה של אדומיאל, הסודות של אדומיאל. נעשה חזרה קצרצרה. אמרנו שיש לנו יש לנו מה שנקרא ספר, ספר וסיפור, שספר זה החוכמה, הספר זה הבינה, שהם ארבע עמודי רוח שערה, רוח שערה גימטריה, אותיות זרע בטח גץ כס. זרע בטח גץ כס זה אותיות שהם לעולם יהיו רק קרובים, הם לא אופנים ולא חיות. אני חוזר להזכיר, השיעור יהיה לפרט מאיר ברוך בן שרון מזל. אם יש לנו למשל, וגם לרפואת יעקב ישראל בן תמר, פרחי. אם יש לנו למשל את האות א', כן? א', א' למד פה, ב', ב' י' ת', וכן הזה הדרך. אז כל הקבוצה הזאת זה עיקרי קרובים, חיות, זה האמצעים, ואופנים. בסדר? זה הקרובים, שנאמר מי יתנך כאחלי. בסדר? מי יתנך כאחלי. אז כל אלה, כל מה שיהיה פה בטור הזה, זה נקרא קרובים. בטור הזה זה נקרא חיות וזה נקרא אופנים. עכשיו, הדבר החשוב שאנחנו צריכים לזכור, זה שיש לנו אותיות שימצאו בשלושתם, שזה אותיות אדומיאל. יש לנו כאלה שימצאו רק פה, זאת אומרת, גם פה ופה, ואלה נקראים תשנפח, אותיות תשנפח, שנקראים קשרי האופנים, ויש לנו, יש לנו אותיות שיהיו רק בקרובים. זה שלושת הקבוצות של האותיות. זרע בטח גץ כס, זה רק בקרובים, נקראים ארבע עמודי רוח שערה, ולכן זרע בטח גץ כס, זה שווה גימטריה רוח שערה. בסדר? והתשנפח הם יהיו רק באופנים, זאת אומרת בקרובים ובאופנים, והדומיאל יהיו בשלושתם. בסדר? אז אמרנו שהבינה יש בה, היא נקראת רוח שערה, ארבע עמדי רוח שערה, זרע בטח גץ כס, ויש לנו אותיות, יש לנו אותיות אדומיאל ואותיות ימואל. גם אותיות אדומיאל, אדומיאל, איך הן יוצאות? הן יוצאות אחת מן השנייה, ימואל יוצאות אחת מן השנייה. איך הן יוצאות אחת מן השנייה? אותיות ימואל. אם אני מתחיל ביוד, מה האות השנייה של יוד? וו. והאות השנייה של וו? היא שוב פעם יוד, נכון? יפה. אם אני, מתחיל, בוא נתחיל מהאות, מהאות מם. אז מם, האות השנייה, סליחה, מהאות? מהאות א', א' היא בראשית הכל. אז אם אני מתחיל מהאות א', כן? אם אני מתחיל מהאות א', האות השנייה של א', מה היא? למד, נכון? Okay. והשנייה של למד, מן. והשנייה של מן, יוד. והשנייה של יוד, זה וב. זה אותיות ימואל. בסדר? זה שם של מלאך קדוש. עכשיו יש עוד מרכבה. המרכבה תהיה ככה. למד, עכשיו זה תחיל בלמד, מן, יוד, וב, א'. כן? וכן אז זה הדרך. יהיה לנו אחרי זה מם, יוד, וב, א'. אחרי זה מם, יוד, וב, א', למד. אחרי זה יהיה לנו יוד, וב, א', למד, מם. בסדר? ואחרי זה יהיה לנו וב, יוד, וב, א', למד, וב א', כן, וב א', למד, מם, יוד. בסדר? זה מרכבה של חמישה בחינות, כן? חמישה בחינות האלה הם רומזות גם כן לאות ד' וה'.
איך ד' ו-ה', יש לך 5 על 5, זה גרומז לאות ה', שה' היא אחת מאותיות הדומייל, כן? אבל איך זה רומז לד'? אם תיקחת את ימואל, כמה יצא לך בגימטריה? פז. בסדר? וזה יצא לך בגימטריה 5, שהם סוד החשמל. אנחנו עוד מעט נראה 5 למד. למה עם 5 למד וכו'. אז זה גימטריה 5, זה יוצא גימטריה 5. עכשיו, החמש הזה עם עוד אחד, זה יהיה פז. בסדר? עם עוד אחד יהיה פז, ביחד זה יצא לנו, כמה זה יצא לנו? כמה זה יצא לנו? 5 ועוד פז? כן. 348. תולה ארץ על בלימה. תולה זה גימטריה ד' וא'. ד' ועוד א' זה גימטריה ה'. בסדר? שהדלת הסוד שלו ארבע מרכבות תאבי. בסדר? זה הקדמה, זה מה שהיינו שבוע שעבר פחות או יותר, בסדר? וארבע מרכבות תאבי, כן, אם אני לוקח את כל הצירופים של תאבי, שזה א', ה', י', ו', אחרי זה ה', י', ו', א', אחרי זה י', ו', א', ה', אחרי זה, וכן נעשה דרך ארבע כאלה, שהם יוצאים בסוד העברה אחד מן השני, יוצא לי ביחד שכל המרכבה הזאת של הדלת, זאת אומרת של ה-AV, שזה 4 על 4, זה יוצא גימטריה פז. בסדר? אז זה החזרנו את הדלת ל-A, וכל הדלת, כל הדלת, סליחה, היא גימטריה כל זה. בסדר? זה דברים שלמדנו שיעור שעבר, זה רק חזרה, מה שנקרא. זה עדיין לא כל הצירופים פה, נכון? זה עדיין לא כל הצירופים. זה לא כל הצירופים. זה לא כל הצירופים, כי יש לו 5 אותיות. 5 אותיות בונה קוף-חף צירופים. אבל זה הרדיפה שלהם דרך החיות. זה רדיפת החיות, זה נקרא. כאילו כל עוד אמצעי, אותו אמצעי, אתה לוקח את אותו אמצעי את הבא. בסדר? אבל הדלת ו-A הן נפרדות. אם אני אתחיל מדלת, אז מה אותה אמצעית שלה? למד. ולמד זה מם. ומם זה יוד. ויוד זה וו. בסדר? אז יצא לי מרכבה, עוד מרכבה אחת עם הדלת. אני יכול גם להתחיל מ-ה'. ה' האות האמצעית שלה היא א'. א' זה למד. למד זה מם, מם זה יוד, יוד זה וו. אבל אף פעם לא תהיה לי מרכבה שלמה גם עם דלת וגם עם ה'. בסדר? סגרנו. נכון? יפה. זה היה השיעור שעבר, ויש פה הרבה הרבה הרחבות, אני רק הבאתי על קצה המזלג, את סוד האותיות, יש הרבה הרחבות, אני ככה באופן כללי הסברתי את זה. היום אני רוצה לחזור על נקודה אחת שפעם שעברה, ככה לא נגענו בה, כן? לא נגענו בה. יפה. דיברנו גם כן פעם שעברה על עוד חלוקה מעניינת. יש לנו מה שנקרא אותיות תאבי. אותיות תאבי כתוב בספר יצירה שהן חצובות ברוח וחקוקות בקול. מה פירוש חצובות ברוח וחקוקות בקול? אני מוחק את זה, כן, זה ידוע. בסדר? אז מה זה אותיות תאבי שהן חקוקות ברוח וחצובות בקול? כתוב ככה, שהאותיות האלה, אותיות תאבי, הן הרוח החוצב את האותיות לאיזה צד. עכשיו, הן חצובות ברוח וחקוקות בקול. אותיות אוי שהן א', ו' וי', בסדר? האותיות האלה זה נקרא חיה וזה נקרא קול. ויש לנו אותיות שנקראות דיבור.
מה זה אותיות שנקראות דיבור? אותיות שנקראות דיבור זה מל. לכן, כל זה נקרא חמש, זה גימטריה חמש, כל אלה גימטריה חמש, ארבע מרכבות האלה, כן? ויש לנו, מה נשאר לנו עוד? עוד צירוף הראשון. הצירוף הראשון הוא מתחלק למל, שביחד זה חשמל, כן? וא' י' ו'. זאת אומרת, השורש הראשון הוא שורש של... של מם למד זה נקרא דיבור, שהוא מוקף בקול העליון. הנה הקול העליון. בסדר? זה נקרא קול. ידוע שקול זה זן, ודיבור זה... כן. שכינת הזן. כן. זה קול ודיבור. יפה. זה הסבר אחד. עכשיו יש עוד הסבר עמוק, מה זה קול ודיבור, מה הסוד של קול ודיבור. ההסבר השני, הוא אומר כזה דבר. דיבור, יש לנו עוד חלוקה של אותיות. בסדר? חלוקה חדשה. החלוקה הזאת נקראת אצלנו, אני מצא את הראשי תיבות, אז צד סלע. בסדר? סלע, סליחה, דעיין. בסדר? בכל האותיות האלה, כן? בכל האותיות האלה, כל האות האמצעית נשמעת. למשל, קח את א', הלמד נשמעת, היא לא ריקה. קח את הזין, היוד הזאת היא לא כמו יוד של ב'. ב' לא נשמעת. ת' לא נשמעת. יש בתוך היוד, אבל לא נשמעת. בסדר? צדי, אז יש לך גם כן נשמע. ד' זה יש לך למד נשמעת. סמך, בסדר? למד ועין. גם פה היוד היא נשמעת, היא לא כמו יוד של בית. זה, כל אלה נקראים דיבור. אלה נקראים דיבור. סליחה, נעשה פה הפרדה. זה נקרא דיבור. עכשיו, יש לי בחינה שנקראת קול. קול, מה זה קול? קול זה אותיות נקי. נקי. מה זה, למה נקי? כי נקי זה, זה, זה ניקוד של קובוץ וחולם. יש לנו שני אותיות שהן בניקוד חולם, ואף אחד לא קורא אותם בחולם, אלא בשור, מה הם? קוף ויוד. זה שני אותיות שיש להם ניקוד של חולם. הן בניקוד חולם. אומנם, התרגלנו לקרוא להם ניקוד של שורוק, אבל זה פשוט לא נכון. בסדר? זהו. זה שני זה וזה נון. לכן זה נקרא קול. בסדר? נזכור את זה, הסימן שיש לך תקוף וקול. ויש לנו מה שנקרא רוח. מה זה רוח? רוח זה אלו שלא נשמעים. רוח זה אותם אותיות שהן לא נשמעות כלל באמצעית שלהם. וזה, הסימן שלהם, זה נקרא חטף. חטף שמר בך תור. שמר בך תור. בסדר? אז חטף שמר בך תור, אלה אותיות שהאות המצאית בכלל לא מסייעת אל האות והיא לא נשמעת. בחלקם אפילו האות האחרונה לא נשמעת. אז זה נקרא רוח, אז יש לנו קול, דיבור ורוח. דיבור זה אז צד סלע. קול זה נקי. ורוח זה חטף שמר בך תור. עכשיו, מה שחשוב לנו לדעת, שפה יש הבדל בין יוד של פה ליוד של פה, ובין הוו של פה לוו של פה. הוו והיוד שבקול ודיבור, הן נשמעות, הן משמשות. גם הוו לא נשמעת בנון, אבל הנקודה של הנון, איפה היא נמצאת? בתוך הוו. זאת אומרת, הוו הזאת היא וו השימוש. כן? היא לא סתם וו מחברת, יש לה משמעות, יש לה קול. בסדר? אז זה פחות או יותר ההשלמה ממה שדיברנו שבוע שעבר. אנחנו בדף תת וו. ואנחנו מתחילים את ההלכה השלישית.
אומרת ההלכה, כף בית כליו של אל אחד, אסן מדרגות 9-9, ושומרי משמורתיהם כאחד, 4-5. בחיפלן נהר דינור יוצא, ובחילוקן נהר כבר יימצא. בשניים אלו הנהרות תהיינה מידות הספירות. בסדר? טוב. אז הרב כתב לנו פה איזה חידה קדושה וסתומה, אנחנו ננסה לבאר אותה. אומר הרב, אסן מדרגות 9-9, מה זה 9-9? אמרנו, יש לנו גלגל ה-9 ויש לנו גלגל ה-11. גלגל ה-9 זה כך 9, אחרי מה אחרי 9 יהיה לנו? 10. לא, אחרי 9 יהיה לנו 18, אחרי 18, 27, וכן אז זה הדרך בכפולות. עכשיו, גלגל ה-9 ו-11 נפגשים איפה? בצדיק ת' ב-99. שתשע כפול 11 זה יצא 99, זאת אומרת הגלגול ה-11 הוא 99, והגלגול ה-9 של גלגל ה-11 הוא יצא גם כן 99, בסדר? וששני הגלגלים מתאחדים זה נקרא חי חי השם. מה זה חי חי? 9 ו-9, 9 גלגולים שזה והתשיעי של ההוא, זה יצא ביחד גימטריה חי. אז הוא אומר, הסעם הם ג' שם סוד אייק, אחדים עשרות מאות, שהם תת אחדים, תת עשרות, תת מאות. הסען מדרגות 9-9, הם סוד ד' והי, שלהם נחלקים האותיות שם סוד ד' חיות אבי, והי חשמלים ימואל, ד' אופנים אמון, והי תנועות אבי גיונו, ד' עמודי רוח שערה, והי קשרים תשן פח. זה סוד מדרגות 9-9, זאת אומרת מה? כל המדרגות למעשה של האותיות הוא חילק אותם לכמה צדדים של מדרגות על מדרגות. יש לנו מדרגות שהם מתחלקים, כל המדרגות למעשה, כל המדרגות שאנחנו מדברים עליהן, הן מדרגות של גלגל התשיעי. רק מה הם מתחלקים תמיד, התשע הזה התחלק לך לארבע וחמש. כל הקבוצות התחלקו לך לארבע וחמש, כן? יש לי למשל סתם דוגמה, אז הוא אומר פה, דלת חיות אבי, והי חשמלים ימואל. ימואל אמרנו שהוא לא דומה לאבי. הסברנו את זה פה, יש לנו את הימואל ויש לנו טבלה של אבי, מרכבה של אבי. אז הוא אומר ככה, דלת והי חשמלים ימואל. דלת אופנים אמון, שרצים אל אותיות אמון. אמרנו, בגד צח וטלית רץ לבב. נשר אז, רש ל... לנון. נשר אז לנון. ועקף כיסא רץ לאלף. והמם יחידה ליוצרה, רצה לעצמה. אז הוא אומר, יש לך ד' דופנים אמון, ואי תנועות אבי גיון הוא. יש לך אי תנועות של אבי גיון. כן, זה החמישה אפשרות לנקד ביהדות. ויש לך ארבע עמודי רוח שערה, שהם זרע בטח גצקס, ואי קשרים תשן פח. זה סוד מדרגות 9-9, זאת אומרת כל המדרגות של ה-9 לעולם התחלקו לך ל-4 ו-5. תמיד התחלקו לך לבחינות 4 ו-5. ושומרי משמרותיהן כאחד, 4-5. מי זה שומרי משמרותיהם? אומר רבי אברהם מזכירה. ודע, שהשומרים המשמרות לאותיות הם אותיות ד' וה'. והם הכוחות הסובלות הכל, והשומרות כל המשמרות, ובאלו הכוחות שהם ד'-ה', 4-5, נחתמות כל חותמות המרכבות. והנה הן הרוחבות, ומהן המצטרפות אותיות שם ההוויה. שם י' ק', והשלמתו ו' ק', כן? והנה אם תסיר אותיות אלו מן הדומיאל, זאת אומרת, הוא אומר לך, תראה, כל המרכבות נחתמות בדלת והי. כן? למה נחתמות בדלת והי? כי האות י' י' ו' ד',
היא נחתמת בדלת, והאות ה' היא החותמת. אז אומר לך, אם תוריד ה' דלת מאותיות אדומיאל, יישאר ימואל, שם הפנים והחשמל, והם ה' כחות קשורים זה בזה, ואלו האותיות שהם דלת ה' סודם, שין ה' דלת רש יוד א' למד, שזה סוד שם של מלאך. בסדר? בואו נראה פה מה הוא כותב והמפרש. נראה עוד א' ועוד ב'. ד' ה' א', כן? זה גימטריה ת' ק' נ' א', כמניין סעדירי וכו' לשם אל, עם הכל אל, תקמת. זה גימטריה רוח שערה, זה המלאך הזה. שהוא סדרי אל, כן? ראיתי כסה עובד. כן, נעשה פה הבדל. דרי, כן? וכל. בסדר? כמובן לא כותב את זה. אז סדרי כל, זה עולה גימטריה תקמת. תקמת אמרנו שזה גימטריה מה? רוח שערה. שזה... ארבע עמודי רוח שערה הם גימטריה זרע בטח גץ קס, זה אותיות שלא לא זזות. אז אומר לך כל המרכבות נחתמות בדלת והי, באותיות דלת ה', בסדר? כך דלת, כמה עולה גימטריה דלת? אמרנו תולה, דלת ה', כן? דלת ה', זה עולה לך גימטריה תלה, כן? ועוד היי, כמה זה עולה? שנייה רגע, היי ככה. אז יוצא לו ככה. זה 434, 435, 440, 450, אז זה יוצא גימטריה תקמת. תקמת זה גימטריה רוח שערה. רוח שערה זה גימטריה זרע בטח גץ קס, שזה ארבע עמודי רוח שערה. לכן המלאך הזה הוא נקרא סה, שהוא מקבל את הכל, והוא נקרא גם דרי, שזה הם האותיות שדרים בעליון, והוא נקרא גם כל. בסדר? ומה מרכיב אותו? מרכיב אותו האותיות ה, שהיא החותם שלו, ועוד ד, שגם היא החותם שלו. בסדר? אז זה רומז לאותיות זרע בטח גץ קס. או, ברוך הבא, גבר הרבה. אז זהו, זה הדבר הזה. אז זה מה שלמדנו עד עכשיו. אז ד' וה' הם נקראים השומרים משמרת לאותיות. מי הם השומרים המשמרת לאותיות? זה אותיות ד' וה'. למה ד' וה' ישמע חכם? אמרנו שכה קראנו במשנה, פה במשנה ג' שיש לנו כל, יש לנו גלגל התשע. גלגל התשע מתחלק, כן, לדלת והי לעולם. ההתחלקות הזאת לדלת והי הם נקראים שומרי המשמרת. אמרנו כל הדברים שלנו מתחלקים לבחינות דלת והי, כמו למשל, יש לך דוגמה, יש לך דלת חיות תאבי והי חשמלים ימואל. מה זה חשמלים? זה האותיות שלעולם יהיו באמצע, בסדר? זאת אומרת הם יהיו גם כאחי, גם בקרובים, גם באופנים, גם בחיות הם יהיו. סליחה, גם בקרובים, גם באופנים, גם בחיות, גם באמצע, בסדר? Mm-hmm. ויש לך דלת אופנים אמון והי תניות אבגיונו. אז הנה עוד פעם דלת והי, תמיד החלוקה דלת והי, למה? הם נקראים שומרי המשמרת. וארבע עמדי רוח שערה, שרוח שערה זה גימטריה תקמת, שזה גימטריה זרע בטח גץ קס, שזה אותיות שלעולם יהיו רק בקרובים, בסדר? זה נקראים ארבע עמודי רוח שערה, ויש לך ה' קשרים של תשנפח. עכשיו מה עוד עולה תקמת? דלת והי עולה גימטריה תקמת עם הכל אל, בסדר? והוא עולה גימטריה שם של המלאך הזה, שזה סדרי אל, בסדר?
אז הוא אומר לך, ושומרי משמורות הם כאחד, ארבעה וחמישה, ודש השומרים משמרות לאותיות, הם אותיות ד' וה', ד' ה', הם שומרים משמרות לאותיות. לכן הם נרמזו במי? באותיות שנקראים ארבע עמודי רוח שרה, עמודים, לא זזים. אותיות היא זזה, היא פעם היא בקרובים, פעם היא באופנים, פעם היא בחיות. זרע בטח גץ כעס, הם נקראים ארבע עמודי רוח שרה. למה הם ארבע עמודי רוח שרה? כי הם עומדים יציבים והם לא זזים. בסדר? אז לכן הם נקראים זרע בטח גץ כעס, הם נקראים ארבע עמודי רוח שרה, והם גימטריה רוח שרה, והם גימטריה תקמת, שהם גימטריה דלת ה', שהם גימטריה סדרי כן. בסדר? שזה המלאך שבו למעשה הוא חותם את החותמות של הדלת ו-A, כי כל החלוקות וכל גלגל השכל והטבע הוא מתחלק לבחינות של דלת ו-A לעולם, שהם גימטריה 9. והם הכוחות הסובלות הכל והשומרות כל המשמרות, ובאלו הכוחות שהם דלת ו-A 4 ו-5 נחתמות כל חותמות המרכבה. כל חותמות המרכבות, כן? כל חותמות המרכבות, זה רציתי לראות מה הוא מפרש פה, מה הכוונה חותמות המרכבות. המרכבות, הוא אומר שהם, זה הכוונה, כאילו ההבי, הם נקראים מרכבה, והאופנים המון זה נקרא מרכבה, זה דלת. וארבע עמודי רוח שערה, זרע בטח יצקס, זה נקרא מרכבה. ואי חשמלים ימואל, זה מרכבה. ואי תנועות אבגיונו, זה מרכבה. ואי קשרים תשנפח, זה נקרא מרכבה. ואין אין הרוחבות ומאין המצטרפות אותיות שם הוויה, שם יוד כה, והשלמתו וו כה. והנה אם תסיר אותיות אלו מן אדומיאל, זאת אומרת אם אתה תוריד את ההי דלת מאדומיאל, יישאר ימואל שם הפנים והחשמל, והם אי כוחות קשורים זה בזה, ואלו האותיות שם דלת ה' סודם סדרי כל. עכשיו הוא אומר למה הם קשורים זה בזה, אז הסברנו, למה הם נקראים קשורים זה בזה? כי לעולם, אם תוציא אותם, אתה יכול להוציא אחד מהשני. זאת אומרת, חכם עזרא, תשמע. אם יש לי יוד, מה האות האמצעית שלה? והאות האמצעית שלה? יוד. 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 לעולם הוו, היא מתמלאת ביוד. עכשיו, הם קשורים זה בזה. למה? אם אתה מתחיל מהאות א', אז האות האמצעית שלה היא למד, והאות האמצעית שלה היא מם, והאות האמצעית שלה היא יוד, והאות האמצעית שלה היא וו, והאות האמצעית של וו היא יוד. בסדר? ואם תתחיל מהאות מם, אז האות האמצעית שלה היא וו, והאות האמצעית שלה... האות האמצעית שלה היא יוד, ויוד היא וו. וכן הזה הדרך, זאת אומרת, הם קשורים, אבל דלת והי לא קשורים איתם. רק אם אתה מתחיל מדלת והם יהיו קשורים איתם. כי ד' היא למד, ולמד היא מם, ומם היא יוד, ויוד היא וו. בסדר? אבל אז אותיות ה' וד' מד' וה' אנחנו נגיע לשאר האותיות, אבל לשאר האותיות אף פעם לא נגיע לשאר ה' וה'. בדיוק, בדיוק, יפה. אבל וד' וה' סודם סדר אל. בסדר? אני קורא בעמוד תדווה והלכה ג' בפירוש של רבי אברהם מזכירה. בסוד ריד שלה, כן? שהם סוד רוח שערה, שאמרנו שזה רוח שערה, אז גימרת את תקמת, זאת אומרת זה תקמת, זה תקן, כן? וסוד אלוקי ישראל, זו אותה גימטריה, וזו יצורתם ד' ה'. ד' ה', א' י', כן? אני חושב שפה היה איזו צורה אחרת. בכתב יד צריך לבדוק, שרצה לומר והנה ד' ה' הם ד' ה' ת' חי, זאת אומרת ככה, זה ד' ה' גימטריה ת' ות' הגלגל הראשוני והגלגל השני זה חי, והדרך זה הולכת החיה ועליה נבנה ספר חיה, חיה ד' חיה ה' חיה ת', כן? יש ספר חיה שלו שאין לנו אותו, שבו הוא מדבר על כל ענייני החיה, שיש לנו חיה שהיא של ד', חיה שהיא של ה', וחיה שהיא של ת', שהיא כוללת את השתיים האחרים. וסוד ד' ה', כללם שתיהם ורומזים לאדם אריה. ד' ה' זה גימטריה תם. מה עם אפר אדם אריה? זה יהורם, גימטריה ר' סמך א'. בסדר? זה מילוי הריה.
כן. דלת ה' אמרת? דלת ה', כן. אמרנו שאם היוד, זה גם יעלה לנו תקמת. זאת אומרת, יוד פעמים יוד, כן. זה יעלה לנו תקמת. זאת אומרת, יש לך יוד, ועוד אתה מכפיל אותה יוד ביוד, זה יעלה לך תקמת. אבל צד, משותפים עם רעשה שם יורם בסוד, מים אפר שהם אהובים. טוב, זה פה עמוק, הוא לא כל כך מסביר לנו את זה, זה ציטוט מספר החיה. טוב, בואו נניח לזה, כי זה יתבר לנו בהמשך. ואמרו, בכפלן נהר דינור יוצא. מה זה בכפלן? דה, כי סוד סיפור כל האותיות עולים 4,205. סימן דרנה, וכמו שאנחנו אמרנו, שמה סימן הנדר. יש לנו שני סימנים, סימן אחד הנדר, והסדר. הסדר זה אם אני ממלא את האות י', כמו בפסוק, ראשי תיבות, השם הלך, גאות לבש. לא אשיר על השם כי גמל עליי, בסדר? ג' אני יכול לכתוב את ארבע אותיות, אני יכול לכתיב אותה גם שלוש אותיות. או ג' מ' ל', או שאני יכול לכתוב אותה ג' י' מ' ל'. אז הוא אומר, דע כי סיפור כל האותיות עולים 4,205, והסימן דרנה. ויש אומרים דרסה, למוסיפים י' באות ג' וצירופם. אם דרנה או דרסה, קד בתים בסוד, בניין ד' תיבות, שבונה, בניין תיבת ד' שבונה קד בתים. בסדר? אומר לך עכשיו, תקשיב, מניין כל האותיות, מה? דבר אדיר עכשיו משהו. אומר לך ככה. קח את מניין כל האותיות. כמה עולה לי המניין של כל האותיות? זה, תקשיבו, זה, הוא כותב, הרב איסקרה, הסקירה, נכון? הוא כתב לנו פעם שעברה, מי שיעמיק בספר הזה, ימצא שאין סוף לעמקותו. אין סוף לעמקותו. אומר לך עכשיו, תקשיב. אם אני לוקח את כל האותיות, כמה גימטריה של כל האותיות? אה? מה אמרנו? חבר'ה, מה קורה? מה? הרבה? מה? כל האותיות אמרנו זה גימטריה, או הנדר, או דרסה. בסדר, אנחנו מבינים זה גימטריה. אומר עכשיו, את ה... מה שיצא לך בגימטריה עכשיו, תעשה ממנו קד צירופים. כי הוא טבע בדלת אותיות. עכשיו, טבע בדלת אותיות לכמה מצטרפת? 24. 24. שלוש אותיות מצטרפת לשש, וארבע אותיות בונה קד בתים. וחמש אותיות קופחף בתים. ואחרי זה שש אותיות תשח. לכן זה הדרך. אז הוא אומר, בין אם תיקח הנדר, בין אם תיקח תרסה, יצא לך קד צירופים. קד צירופים. זה הכל הקדמה לחוכמת הצירוף, שאנחנו גם, בעזרת השם, נבנה עליה את העבודה, איך עובדים עם זה. אומר, והנה דרנה או דרסה כפולים, סוד נער דינור, כן? נער דינור, שסודו תפקוף חפהי, ונשאר מהצירוף, נשאר לעניין אחר. אומר נער דינור, כמה עולה לך? 525. דרנה דרסה בחזרת הגלגול, הם רש נונטט, רש סמך טפט. זה תפקוף כפחת, הרי יש כאן ג' יתרים. טוב. אז אמרנו, אם אני לוקח דרנה ודרסה, כמה הם יוצאים לי? דרנה, כמה יוצא לי? דרנה יוצא לי רש נון תת, נכון? דרסה יוצא לי כמה? סמכתת. 269. בסדר. כן, רש סמכתת. קח איתם, תצרף אותם, כמה יצא לך? 500. 518. אמת או לא אמת? איך?
לא יוצא לנו ככה. למה? 250 ועוד 500. 500. 19 ועוד 9. 8. רגע, רק שנייה. זה, כן. זה אמרנו 250. 528 צריך להיות. 528. 528, אתה צודק. אבל הוא אמר לך שיש לך 3 יתרים. שלוש יתרים... על נהר דינור שהוא 525. בדיוק. יש לך 3 יתרים על נהר דינור. בסדר? מה זה אומר לי? אתם זוכרים מה זה הנדר ודרסה בכלל? זה מניין כל האותיות. אומר לך עכשיו, תקשיב טוב להלכה שהרב אמר לך. בחיפלן נהר דינור יוצא. אם כך את סך כל האותיות, תכפל אותם פעמיים, כמה יוצא לך? נהר דינור. הנה הנדר ודרסה. זה מניין כל האותיות? זה עם יוד, זה בלי יוד, כן, של הגימל. אז יוצא לך זה וזה, יוצא לך נהר דינור. בכפלן, נהר דינור יוצא. ושלושה אמנים מתרים הם לא לעניין זה. בכפלן, נהר דינור יוצא. זאת אומרת, כל העניין של סוד האותיות והצירופים שלהם, מי תנחה כאחלי, הכפל שלהם זה היציאה שלהם החוצה לטבול בנהר דינור. אז אומר לך, בכפלה נהר דינור יוצא. עכשיו, אומר לך, והנה, בדרנה או דרסה כפולים, סוד נהר דינור שסודו תף קוף חפה יוצא, והנשאר מצירוף נשאר לעניין אחר. פה הוא עשה טעות בדפוס. זה 528, הוא עשה 825. כן, זהו, זה בלבל אותי גם, כן. מצווה לתק. כן, אז פה... תודה לך, יכול להיות ש... יכול להיות ש... הנה, תן לו את העת שיתקן אצלו. איך? עכשיו, הנקודה היא, יכול להיות שגם בעימוד, העימוד שאתה מעמד בעברית, אז הוא לוקח את כל המספרים גם מימין לשמאל. והוא לא עושה אותם משמאל לימין. כי התוכנת עימוד היא מאוד, היא לא חושבת מה שנקרא. עכשיו, מה העומק של הדברים שהוא אומר, יוצא לנו תוצאה של נהר דינור? נהר דינור ונהר כבר, כאילו... יפה, עכשיו, עכשיו כל זה... לאן אתה לוקח אותנו? יפה, כל זה יושב על הסוד של מה שמובא בספר ברית המנוחה. שברית המנוחה אומר לך שכל העניין, ברית המנוחה יושב על שני יסודות בסיסיים. וכל הקבלה מעשית למעשה, השורש שלה מספר ברית מנוחה, ויש חלק ב' שלא נדפס של הברית מנוחה, שהוא למעשה ליקוט של כל העניינים המעשיים וסיכום של כל העניינים, כל המלאכים וזה וזה, זה נקרא ספר הגבורה. ספר הגבורה, אנחנו עובדים עליו בסייעתא דשמיא, חלק ממנו נדפס במהדורה של עודד פורת, המהדורה המדעית לברית מנוחה. עכשיו למעשה ברית מנוחה מתעסק עם שני נושאים. אחד, הוא אומר לך, תדע לך, שם הוויה עבר מבית מסעות. כל מסע זה עוד התגשמות ועוד התגלות של שם הוויה. בנקודת החושך. בסדר? עוד התגלות ועוד התגלות ועוד התגלות. מבית מסעות. וכשהוא יוצא, הוא יוצא דרך 4 נערות שהיו בראשם בגן עדן. בסדר? עכשיו, על פי זה, הוא מסביר את כל תורת ההתגלות של האלוקות. זה עמוק מאוד. וכולם בסוף חוזרים לספר הזה, כי הוא הספר היסודי מאוד, היסודי ביותר, שיש לכל הקבלה. יש אומרים שרבי משה ברוטיל כתב, שכתוב בספר בית מהם, וכולם חשבו שהוא מתכוון לברית מנוחה, הוא לא התכוון לברית מנוחה בכלל, הוא קורא לו לרבי אברהם מרימון הספרדי. זה ספר אחר בכלל. אבל, ומשם נולדה הטעות. המחבר של ספר ברית המנוחה זה רב חמאי גאון. כך כותב הרב חידה בשם הגדולים. הוא אומר, ושמה לא רב חמאי גאונו, אלא עוד מימי הגאונים הראשונים. אבל
אבל לא רבי אברהם מלימון. לא. ככה מקובל. זה טעות שנתפרסמה, ואתה רואה שהרב חידה עצמו, מלא היו מפרסמים את זה במקום אחר, אתה צודק, אבל הרב חידה בעצמו כותב שזה לא נכון. אז יש פה קבלה מאוד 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 קדומה. עכשיו, לכן עכשיו כשהוא מבאר לך שכל האותיות יוצאות דרך הנערות, אתה מבין שהשור שלו קודם כל הוא יושב על הברית מנוחה. אני זיתי קטעים מאוד ברורים, שהוא לוקח את הכל לעניין הנערות. נחל ארנון, הממבית מסעות והנערות. עכשיו, הנער דינור הזה, כן? איך כתוב שם על הנער דינור? יש לנו ארבע נערות, והנער דינור הוא סובב את ארץ החבילה. לא, איך כתוב שם? כן. כן. אז בקיצור, אז הוא אומר לך, נער דינור הזה, הוא יוצא, ובחילוקן, נהר כבר נמצא. כן? מה זה כבר? אז אנחנו נראה שכל הנבואה, כל הספר הזה למעשה יושב על מה? על הנבואה של יחזקאל, המרכבה של יחזקאל. מרכבה של יחזקאל, איפה היא נבנתה? בנהר כבר. כבר זה אותיות רכב. בסדר? אנחנו עוד מעט נראה מה הנקודה פה. אז הוא אומר לך שכל הסוד, כל הסוד של הצירופים יוצא מהמקומות האלה. עכשיו, שאנחנו ראינו פעם שעברה, מה זה אומר לנו הלכה למעשה? כמובן שכל העניין של הדבקות היא באה מכוח, אתה יודע, רבי משה ברוטיל כותב שאם אדם יכתבו לו בכובע שהוא יצא למלחמה את השם הגדול, השם הגדול שנקרא, השם הגדול שנקרא א' ל' ד', כן? שכוחו לנצח במלחמה, וכוחו גם כן לתאר ולאישה שמקשה בלדתה, לכן הוא נקרא ילד. אז מי שיכתבו לו, כך הוא כותב, מי שיכתבו לו את זה בכובע שלו, בכסדה שלו, יכתבו לו את השם א' דלת, א' למד דלת, אומר גם אם יצא למלחמה, אז הוא לא ינצח, אלא מי שיודע את שורש הדברים באמת. זה דבר פלא. עכשיו הוא אומר למה? כי שורש הדברים של השם הזה, שורשו מהשם הקדוש שנקרא, אתה גיבור לעולם השם. מה זה אתה גיבור לעולם השם? זה שם א', ג', למד א'. שאם אתה מפרק את הדלת את הדלת לג' וא' במקום, במציאות הנכונה וצורף אותם, רק אז יש בכוחך לנצוח במלחמה. אבל שם ילד עצמו, הוא סתום. לכן מי שלא יודע, לא בקיא בחוכמת הצירוף, נקרא לכם את הלשון שלו. נקרא לכם את הלשון היפה שלו, כי באמת היא לשון חשובה עד מאוד. אומר הרב ככה, אמר רבי ישמעאל, כל הידוע צירופו של יוצר בראשית, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, ואני ועקיבא הרבים בזה הדבר, וזהו נעשה אדם בצלמנו. אבל מי שלא ידבק בראשית, לחינם יבטא. כאילו מי שלא ידבק בראשית השם, לחינם יבטא את הדבר, את השם כביכול, כי לא זה כצפצוף הזרזיר. ולכן נאמר, כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים ותינץ אל נפשי. ולכן רבים מהמקובלים חטאו ופשעו בסוד השימוש, ולא קשרו נשמת האדם העליונה באור הבהיר והמבהיק, והיו ניזוקים, וכל זה קרה להם מצידם, לא מצד שהן שמות אמיתיים, כי הם לא יראו סגולתם ועצמותם. כן, למה? כי הם לא יראו מה סגולתם ועצמותם של מה? או של הנשמה שלהם עצמה, שלא קישרו אותה, או של השמות בעצמה. אמר רבי משה ברוטיל, בוא תארי לי, ונשבע שהשמות והזכרות לא יועילו, אלא למי שיודע סוד מוצאם ומובעם. ואם לא ידע סוד הצירוף, כל מה שיבטא לחינם יוציאם, כי הנה לא יועיל לבעל המלחמה כשיהיה כתוב וחקוק בכובע ראשו שם אלד. אף על פי כן, שיאמר במלחמה ג' פעמים שם אלד, יעזרני ויושיאני ויוצילני,
לא יועיל לו, זאת אומרת, גם אם אגיד שלוש פעמים, זה לא יועיל לו. כי לא הציץ במחברת האור. מה זה מחברת? לשון חיבור. והוא כמו, והוא כמו תבילת התמה במים, ואוחז השרץ בידו, כך לא יועיל לו ביום עברה, השם הזה להזכירו. כי הדבר שלא ידעו, במחקר לא יועיל. והוא כמו סומה בתוך הרובה, אבל כשיודע באור הצירוף, ששם אלד הוא שם הגל, הוא טוב להזכירו ג' פעמים, וזה השם הוא היוצא למלחמה, כשיאמר אותו בכוונה, על סוד הקשר הקשור בסוד השתלשלות 10 ספירות, ינצל מפה גרה במלחמה וינצח אויביו. זאת אומרת, כל דבר, אתה צריך לדעת גם את השור שלו, ואיך הוא האחוז בספירות. ראינו שרבי אברהם מזכיר כותב שיש לו חמישה אופנים שבהם הוא מפרש את ספר הצירוף הזה, ספר המלכות. אחד זה על דרך המרכבות, השני על דרך התנועות, השלישי על דרך האצילות, הרביעי על דרך הספירות, וכן אז זה הדרך, חמישה אופנים. עכשיו, כשאתה יודע את החמישה אופנים, אז אתה יכול לפעול בשמות. אבל אם אתה לא יודע, ככל קורה בערבה. לכן צריך לדעת חזק מאוד את חמשת דרכי הצירוף הבסיסיים. כן? אנחנו עוד נלמד אותם. ובכוח זה אדם יכול בעצם להגיע למציאות שהוא צורף. את הדבר הזה, מי היה מגיע לזה אם לא הרב היה אומר לנו, והיינו מבינים שכל הסוד של הקפלן זה יוצא בסוד נער דינור. זה החמשת הנער, זה הנער שיוצא באותו אופן שלמעשה הוא סובב את כל ה, מה שנקרא את כל הגן, כי הוא למעשה המקום שמתאר את הנשמות. זה הבינה? הנער? לא, נער דינור זה לא הבינה. לא, לא. כשאנחנו אומרים נער. כן, נער זה סוד הבינה. אז אומר בכפלן נער דינור, ובחילוקן נער כבר יימצא. והנה, כיסוד קד בתים המצטרפים מדרנה, כן? הוא 100,002,000, הוא 120. כן? יש לך הסוד שיוצא עכשיו מהצירופים האלה, כן? אם תיקח את כל הצירופים האלה, אז אם תיקח את כל הצירופים האלה, אם ניקח הנדר ואנחנו נצרף אותו, יצא לנו תוצאה שהיא 102,000, כן? 102 ו-102 צירופים. בסדר? 120. 120 ו-120. בסדר? 102,000. 120. זאת אומרת, זה 102,000. 102,000 ו-120, נכון? איך הוא הגיע לזה? אני יכול להגיד לך בפשטות, איך הוא הגיע לזה? הוא לקח הנדר, אתה שומע? הוא לקח הנדר, והוא כפל אותו ב-24. נכון. תכפול רגע ב-24, כמה יוצא לך? 259 כפול 24. 259? למה לא תיקח את כל ה-528 שמונה? רגע. 259 כפול 6,000. קח את ה-5,028 כפול 24. חלק את המספר הזה, מה זה? כי כנראה הנדר, חלק זה רק רומז למספר הגדול של 4,255. הדרנה זה רק סימן. ואת ה-4,255... לא, לא, כן, כן, זה 4,000. 4,000. 4,255 כפול 20... 4,000, כן, 4,255. דלת הוא בסוד חזרת הגלגל. כל אלה הנדר שאמרנו תורש נונטט ורש סמכתט, זה בסוד חזרת הגלגל. מה זה חזרת הגלגל? שאני לוקח את זה ואני מחזיר אותו לאחדות. ואת זה אני מחזיר אותו לאחדות. אני לא מחשבן אותו פה כ-4,000. כשאומר קד בתים, הוא דורש כל אות ב-4. אז אני אומר, אני מחשב אותו כ-4 בלבד. כל מילה. 55, כן. אז זה, אם אני לוקח את כל האלף בית, וזה בדיוק התוצאה שיצא לו, בסדר? 102, 120. כלומר, עכשיו אם תיקח את 102 ותחבר אותם במספר קטן כביכול, יצא לך 120 ועוד 102, כן? אני מפרק אותם.
זה יצא לי בדיוק רכב. בסדר? למעשה, למה זה ככה? למה זה ככה? כי יוצא לי 102 ועוד 120, יוצא לי גימטריה 200... 22. בסדר? זה רכב. אז אומר לך ככה, וזהו סוד נער כבר. וכן, וסוד דלת הרוכבת בסוד דלת חיות. נמצא באותיות סוד נער כבר, וסוד הדלת היא הרוכבת עליהם בסוד דלת חיות. אז מה זה דלת שרוכבת עליהם? הדלת שרוכבת עליהם זה סוד האלפים, זה הדלת של הנדר, שהיא רוכבת עליהם בסוד החיות. בסדר? דבר אחר, דרך אחרת, עכשיו הוא מפרש לנו בדרך אחרת. אומר בכפלן, אז הבנו מה זה בכפלן. הבנו מה זה בכפלן. נער דינור תמצא, okay. ובחילוקן, שזה אני לוקח אותו עם הצירופים שלו, הנדר, זאת אומרת דלת אלפים, רינה, דלת אלפים רינה, כפול 24, יצא לי רכב. בסדר? איך יצא לי רכב? יצא לי 102,120, שאם אני מצרף את המאות לאחדים, אז יצא לי גימטרי הרכב. זה בכפלן, ובחילוקן נער כבר ימצא. זה בחילוקן, זאת אומרת, זה בכפלן, וזה בחילוקן, זה נער כבר ימצא. דבר אחר, בין כפלן, נער דינור יוצא, זה חוזר על שתי מדרגות גלגלי הטבע שנקראים סוד הכפל והחילוק. יש לנו שני מדרגות גלגלי הטבע. סוד הכפל הם מדרגות שהם לסוד י' י' ב' וחוזרים חלילה לעולם. וסוד החילוק הם מדרגות גבולי הטבע, שהולכות תמיד לסוד ת' וסוד חי, ועל כן מתחלק חי יהיה 9-9, זהו שנקרא מדרגות החילוק. מחי 9-9. כן, זה נקרא מדרגות החילוק. יש לי הכפל ויש לי החילוק. כן. ומעטה כך פירוש הלכה זו, כ"ב כלב של אל אחד עשן מדרגות 9-9, ושומרי משמרותיהן כאחד, ארבע, חמישה, והם תשע, ודלת ואי, נופל בהם סוד הכפל וסוג החילוק שהם בית הגלגלים. כי סוד הכפל שתכפול דלת ואי, הם חי. מה זאת אומרת? איך אני אכפול דלת ואי ויצא לי חי? כפול שתיים. דלת ואי כפול שתיים, זה ככה. אוקיי. פעמיים. אם אני אכפול פעמיים ד' פעמיים ה', יצא לי חי. ואם תחלקם, הם ת', וזהו תחילת מדרגות החילוק. כן? גם כן חילוק ד' וה', חברם, הם ת'. אוסף עליהם ב', שהם סט ב' אותיות ד' ה'. אתה רוצה פירוש על הפירוש. הרי י' א', כן. והוא התחלת מדרגת הכפל. והנה תמצא שאלו הבית גלגלים קשורים זה בזה בסוד ד' וה', השומרים משמרות כף ב' אותיות כמש, לאל ועוד יתבהר זה במקום אחר בעזרת השם וישועתו. נמצא שאלו בית הגלגלים תלויים ונמצאים עם משמרת האותיות וקשורים עם האותיות. ומזה אומר הרב... הרב, את החלק של ואם תחלקם עם תת לא הבנתי. שני רגע, ומזה תדע כי סוד רע לשערים יצא מסוד גלגל י' א' כף ב' בעניין אחר, כמו שיתבהר במקומו... רע לשערים? כן. רע לה, הרי זה... פה יש טעות לדעתי. פה יש טעות, למעלה, הוא כותב פה, יש לנו סוד הכפל וסוד החילוק. סוד הכפל, זה אמרנו ד' ה'. סוד החילוק, זה, הוא כותב פה, י' י' ב'. י' י' ב', זה לא נכון, זה י' כ' ב'. אתם רואים למעלה שהם לסוד י' י' ב', זה י' כ' ב'. נמלה, דבר אחר, בכפלה נער דינור. אז יש לך י' י' ב', זה צריך להיות י' כ' ב' לדעתי. בכפולות. טוב, אז הוא אומר לך, תדע לך כל הסוד של הרע לשערים, יוצא לך מהנקודה הזאת, של גלגלי י' כ' ב'. כן? זה סוד כל הרע לשערים.
אנחנו נלמד שיש לנו רע לשערים פרטיים ויש רע לכולל. הרע לכולל, איך הוא יוצא? הוא לא יוצא א' עם כל האותיות וכל האותיות עם א', אלא הוא יוצא כל האותיות עם כל האותיות. זאת אומרת, אין לו את הפרטות של כל אות. בסדר? אנחנו נלמד את זה. אז מלא יוצא לך זה כמו הגלגלים, גלגל הכפל, שזה י' א', כ' ב', למד ג', מ' ד', וכן על זה הדרך. וזהו שאמר אתה, בכפלה נער דינור יוצא. כלומר, בסוד מדרגות הכפל שם גלגלי י' א' כ' ב', נהר דינור יוצא. כן? למה לוקחת י' א' כ' ב'? למה? הנה הסוד נער דינור ת' ק' ח'. כן? דרך אגב, למה? כי אם תיקח דינור, סתם זה ביור עכשיו שבא לי. דינור זה גימטריה דרנה, ומה יישאר לך עוד? וי' א', נכון? זה הנדר וי' א'. חזק, אה? עכשיו, אם תיקח נהר, כן? נהר, מה זה יוצא לך? זה יוצא לך נהר. נהר זה יוצא לך נהר בלי הדלת אלפים. אז הוא גם רומז לנהר דינור יוצא. לכן הוא כפול. יש בו נהר ויש בו דינור גם כן. והנה הסוד נהר דינור תף קוף חפי, ותמצא נהר דינור זה גימטריה תף קוף חפי, כן? זאת אומרת זה 555, הנה, 500, סליחה, 525, כן? זה 525, אמרנו שזה רס המחתת ורש נונטט והגימל יתרים, זאת אומרת, זה הנער, זה הכפול, אם אתה כופל את הכף בית, נער דינור יוצא, כלומר, בסוד המדרגות שהם כפל גלגלי י' א' כף בית, נער דינור יוצא, הנה הסוד, נער דינור, תף קוף חפי, ותמצא בגלגלים הנזכרים, סוד תף קוף כף חט, משם יוצא סוד נער דינור, נשארו שם ג', סוד ג' הדגלים שיוצאים משם, אני רציתי להגיד, למה יש ג'? ג', כי ג' הוא האות שמבחינה בין דרנה לדרסה, אבל לא אומר שזה ג' הדגלים, שאליהם רומזים הכתובים כמש, קרסיי, שביבין, דינור, וכן נהר דינור נגד ונפיק, וכן, וכתיב אלף אלפין ישמשונה. הם רמז לג' הדגלים, וזה סוד מה שאמר, בכפלה נהר דינור יוצא ובחולקם נהר כבר ימצא. כלומר, בסוד המדרגות החילוק, כשהם גלגלים ת' י' ח' כף ז' נהר כבר ימצא. דרך אגב, בספר ברית מנוחה, חלק מהחלוקות שלו, יש לו עוד חלוקה, חוץ מסדר הממבית מסעות והנערות, יש לו, הוא מחלק גם בדרך התגלות האור, לפי ישיבת, לפי נסיעת המחנה של עם ישראל. זאת אומרת, הסדר שהם חנו ב-12. אז היה שם ארבע דגלים, הוא קורא לזה כנגד ארבע פינות המרכבה. לכן כל שבט היה לו בחינה שלו, כן? זה אוניות, זה זאב, בנימין זאב יטרוף וכו'. עכשיו אנחנו נראה שכל הדברים האלה בסוף זה מתרגם לי למה? לצירופים שמולידים לי או שמות קודש או שמות של מלאכים. שהשמות קודש, השמות מלאכים יכולים להסתיים או ביודקה, או ברון, או בקל. ואנחנו נלמד את זה בסוד חסד, דין ורחמים. מתחלקים לשלוש קבוצות. רב, יש פה איזו שורה. הסברנו כשתכפול ד' ב-ה' עם חי, שזה ד' כפול 2 ו-ה' כפול 2. כן. מה ההמשך ואם תחלקם הם ת'? אם תחלק את החי, אז יהיו ת'. אבל זה לא, אז האם תחלקם לא הולך על ד' ב-ה'? כן, אתה יכול גם לחלק את הד' ו-ה' עצמה. איך אני מחלק? ד' אני מחלק ל-2, יוצא ל-2. לא, אני מחלק אותם, אני אחרי שכפלתי אותם, אני מחלק אותם. לד' ו-ה' וד' ו-ה', ואז יצא לי ת' ות'. אז האם תחלקם, זה לא הולך כמו על אם תכפול. אותו דבר. אם תכפול הולך על ד' ו-ה', ד' כפול 2 ו-ה' כפול 2. גם תחלק אותם, אין לך ד' ו-ה'. אם אחרי שכפלת, תחלק, אז יצא לך ת' ות'. חידוש. שזה כן, שזה ד' ו-ה' כפול 2. זה תחילת מדרגות החילוק.
חילוק לא חייב להיות שווה, זה מה שמתכוון. טוב, כיוונתי שבכפל הוא הולך י' כ' ב' ל' ג' ל' ד' נ' וכו' וכו'. ובחילוק הוא הולך על ט', ח', כ' ז'. כן. ככה זה נראה. לא, הוא דיבר גם על הכפולות ד' ו-ה'. הרי הם השורש, ד' ו-ה'. אתה צריך לכתוב, אם תחלקו את החי, אז יצא יוצא, כי לא אם תחלקם. אז ראינו נער דינור, ראינו נער כבר. רבותיי, החוכמה הזאת היא עמוקה, זה לא באים לשחק באותיות. זה עמוק, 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 זה הרבה יגיעה הדבר הזה. אז הוא אומר, הנה סוד, נער כבר, הוא תעוז. כן, תפיין זין, זאת אומרת 477. כן, שהוא, דרך אגב, נער כבר, הוא קשור גם כן לנער דינור, כמו שאמרנו, עם מקבילות. נער דינור ונער כבר. וידוע שנער דינור, ממה הוא נעשה? מזעת החיות. זאת אומרת, זעת זה גימטריה תעוז, שזה גימטריה נער כבר. נער כבר פיזית, איזה נער זה היה שם, אחי? דקל או פרט? אני לא זוכר. כאילו בבגדד. שתי נערות בבגדד. על אחד מהם היה מעדי חזקאל, השאלה למי מהם הוא קרא נער כבר. מתחברים לנער אחד. שזה גם כן חוזר למה שהרב אמר על הדלת נערות הראשונים, שאחד כן. מהם זה אחי דגל והפרט. נכון. סתם, זה פתאום תפס אותי כזה שחייב להיות אחד מהם. אני, לפי מה שאתה אומר עכשיו, אז אני אומר כזה דבר, יש לך ארבע נערות בגן עדן. ארבע נערות בגן עדן זה סוד עוד דלת. ואם אתה לוקח את נער דינור, זה סוד עוד ה' שהוא יוצא מהדלת. אז שוב, זה חוזר למה שראינו, שדלת זה גימטריה תלה ארץ על בלימה. דלת ואלף היסודית, זה גימטריה תולה ארץ על בלימה. שזה סוד ההי והדלת, החלוקה של ההי והדלת שהם יוצרים את גלגל הטט. בסדר? אין לזה סוף, זה כאילו פתאום אתה נכנס ל... כאילו אתה... אם אני עכשיו עוצר את ההקלטה ומשמיע לעצמי מה שאמרתי, אני אומר בוא נעמוד מדבר או גרוזינית או סינית. יותר מסתבר גרוזינית. אבל כן, לא, אבל זה באמת כאילו אתה פתאום מתחיל לחשוב ככה טק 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 טק, ואז אתה כבר מתחיל לחשוב ברמה של שמות, של שמות הקודש, של הוויות הקודש. זה כמו שהאדמור מקמרנה, הוא מספר ששנים היה לו קבוצות מילים שהוא היה מדבר עליהם, מדבר בהם, והקבוצות מילים האלה, משפטים האלה, הוא ידע לייחד אותם ולפרק אותם עד שהוא היה מפרק כל אות לשם הוויה. זאת אומרת, אות? כל אות לשם הוויה. למשל, את האות א', הוא היה מפרק אותה ל-י', י' וו'. עכשיו, א', יאללה, חפיף, כולם יודעים. אבל היה לו פירוק על כל הקף ב' תדוון, וכל מילה הוא היה מצרף כמה הוויות יש בה. למשל, שאני אומר עכשיו, שאני אומר כל, אז הוא היה אומר כל זה שתי הוויות, כי יש שם שתי אותיות, אז גימטריה 52. 52 זה גימטריה קול ושני אותיות. עכשיו, איך הם גימטריה 52? אז הוא אומר לך, הקף, יש לו איזה סדר שם שהוא אומר שהקף היא, איך הוא אומר שם? שנייה, רגע, שנייה, אני אזכר. וו? זה שלושה ווין הוא היה מצייר? לא, הוא היה מצייר אותה... לא, הוא היה מצייר אותה שני יהודים. כן? ובב. שני יהודים וו. והלמד הוא היה מצייר אותה חף וו. חף וו. אז יוצא לי גימטריה 26-52. והגימטריה של כל עצמו זה 52 אותיות. זה כל כך היה לו אותיות. היה איזה אחד שהייתי לומד אצל הרב, אצל הבן של הרב מוצפי, אז היה שם איזה חכם אחד, יהודי צדיק גדול, היה תלמיד חכם עצום, באמת תלמיד חכם עצום ובקי וכל היום מיושב, היה בתענית דיבור. והוא היה לפעמים צריך לדבר. יש, אתה רואה בדור הזה לפעמים, אתה רואה כל מיני הצגות של כל מיני מציגים, ולעומתם אתה רואה הבדל תומי, אתה רואה לפעמים חסידים אמיתיים קדושים ופרושים באמת, בלי נטולי דאווין בכלל, אפילו לא גרם אחד של דאווין. זה פשוט מביא לרעיון. אז הוא היה לו כל דבר, היה לו משפט, הוא לא ייחודים כמו אדמו"ר מקמרנה, אבל היה לו כל דבר, היה לו פסוק, הוא היה מדבר בפסוקים.
נגיד, היית מאחר לחברותה, אז הוא היה יושב, העיניים שלו בספר, ואתה יושב מולו, אומר, ומדוע חירו פעמי מרכבותיו מלבוא? זה פסוק שהוא לקח אותו, רומז לעניין של האיחור, שמר אותו בראש, עשה לו, היה לו מילון כזה, ככה היה מדבר. היה ממש חסיד הקדישה. לא כל אחד היום, גם לא כל אחד יכול לנהוג בדרגות האלה, אבל... מה שהם עושים, גם הולכים לקנות בחנות, היום מדברים בפסוקים עם המוכר, והוא כבר יודע מה הוא רוצה. כן, כן, היו... חילים מרוגות וסולד וזה, הוא יודע, הוא רוצה קמח. כן. כאילו הוא מדבר איתו מפסוקים. נכון. והוא מחזיר לו בפסוק, ואומר לו את הסכום של המחיר, שכמה עולה לו גם. אתה יודע, אתה מזכיר לי סיפור. מדהים. היה במרקש, פעם רצו להראות, לספר, להסביר, מי היו הסוחרים במרקש. לא הגאונים, הסוחרים הפשוטים, הם היו הסוחרים במרקש. במרקש היו לומדים בעיון חריף מאוד. והם, היה להם קטע כזה שהיו לומדים תוספות, אז התוספות מקשה קושייה, ואז הוא נותן תירוץ ראשון, אחרי זה אומר, ינמה תירוץ שני. עכשיו, לומדים את זה, לומדים תירוץ ראשון, לומדים תירוץ שני. ככה לומדים כולם בישיבות, בעולם הישיבס. ואז לומדים את המערשה, תוספות ולומדים את האחרונים, והרטב"א מה אומר, והאו"ם מה אומר, ומחלקים את השיטות. מרקש לא לומדים ככה. היו לומדים, טוב, הקשה קושייה, חזק וברוך. למה הקשה את הקושייה? מה היה קשה לו? לומדים מה היה קשה לו מהגמרא, יפה. תירוץ ראשון, הוא תירוץ ראשון. אז אם הוא תירוץ ראשון, למה הוא צריך להקשות את הקושייה? היה אומר ישר את התירוץ. זאת אומרת שהיה לו איזו צריכות מהקושייה, כי הקושייה לא כך מובנת. אז זה דבר ראשון שרואים. אחרי זה כתוב בתירוץ השני, ינמה, ככה וככה. אז אם הוא תירוץ שני, זאת אומרת, הראשון לא מספיק. אז מה הראשון לא כולל בתירוצו, ומה השני מוסיף עליו וכולל מה שלא יש בראשון. רגע, אם זה אומר ככה, אז למה לא הספיק לו הראשון, אז למה הוא היה צריך בעיקר להגיד את הראשון והשני? יגיד רק את השני. זאת אומרת, יש איזה איתור בראשון שאין אותו בשני. עכשיו, אם יש איתור בראשון שאין בשני, זאת אומרת, צריך עכשיו להבין גם למה הקושייה הזאת עונה, נשאלה בדרך הזאת דווקא, כי הוא רצה ליצור שני תירוצים שבכל אחד יהיה חיסרון ויתרון. ככה היו לומדים. אז יום אחד היו שני סוחרים במרקש, היו יושבים כל אחד, היו באים, שמים את העסקים שלהם, ויש מי שהיה אצלי בבית, יש לי תמונה של סוחר ש... איזה, יש איזה צלם צרפתי שיש איזה גלויה ממנו, צילום תמונה ממנו, צלם צרפתי שהיה לפני בערך 100 שנה, שבתמונה הזאת רואים איזה יהודי סוחר במרקש יושב בחנות שלו ולידו יש ארגזים של זה, והוא יושב ככה רחון על הספר. והצלם כתב שם בצרפתית מאחורה, יכלתי, נכנסתי ושמתי את החרצובה ודלקתי עליו את האור וצילמתי אותו ויצאתי ועשיתי רעש, והוא לא הרים עיניו מהספר, כאילו היה דבוק בעולם אחר. הוא אומר, יכלתי להיכנס לקחת את כל החנות שלו, אולי אפילו אותו, ואולי גם כן שם לב. זה היה הדבקות שלהם. אז פעם אחת, יש איזה סיפור, אגדה כזאת, שישבו שני סוחרים, והם היו מוכרי תבלינים. אז שם את הסקים שלו, הוא יושב עם הספר, הוא בצד אחד, השני בצד שני, והם לומדים בגמרא, לא צריך להסתכל עליו, אני מסתכל בספר. אז היה במרוקו תבלין שנקרא אינמי. אז הוא בא אליו, אז הם התחילו ללמוד את הגמרא וזה, אז בא אליו איזה מישהו, אומר לו, סליחה, אפשר אינמי? אז הוא חשב שזה החברותה שלו. אמר לו, יואו, עוד לא התחלנו את הגמרא, אתה כבר שואל על אינמי. זה היה העיון שלהם, אז צריך לדעת שכל שכן בחוכמה הזאת, שהיא חוכמה עמוקה, עמוקה מאוד, הם באמת היו, זה לא סתם שכתוב שהחוכמה הזאת צריך התבודדות גדולה כדי להבין אותה, להיכנס בה. זה הרבה, לפעמים אתה לומד אותה, אתה מרגיש שהשערים פתוחים, לפעמים אתה מרגיש שאתה מגרד קירות, אתה חוצב לאט לאט לאט. אבל פתאום שזה נפתח, זה הפך מהנגלה. בנגלה, זה כמו אדם הולך לעבודה כל יום. הולך לעבודה, אז יש לו משכורת קבועה. כל יום הוא עושה כמה? 300 שקל, 400 שקל, 80 שקל לשעה, 100 שקל לשעה, לא משנה, הוא צובר לאט, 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 לאט. ויש בן אדם ממלא לוטו. הוא 10 שנים ממלא לוטו, רק מפסיד.
אבל יום אחד הוא מילה, הוא מקבל בום טרח. זה צריך מסירות נפש. אותו דבר זה החוכמה הזאת. וביום אחד זה נפתח. אז הוא אומר, וזהו סוד באומרו, והנה סוד תעז, תמצאו בגלגלי החילוק. כמה זה תעז? זה אמרנו 477. בסוד גלגלי החילוק. וזהו סוד באומרו, ובחילוקם נער כבר יימצא. והבן שאמר בנער דינור יוצא, ובנער כבר יימצא. למה? מה ההבדל בין יוצא להימצא? יימצא זה לעתיד. כן. חכה קצת, זה יגיע. זה לא נמצא. יפה. כאילו זה יגיע. יימצא, זה עוד לפי שעה. שנער, עוד כן. כן. לפי שנער דינור הוא יוצא מהסוד בלבד, וישארו זה ג' שני שורש, זה שני שורשים אחרים. יצא זה י' צדיק א', ומצא זה מ' צדיק א'. יפה. שורש א', זה מילה אחרת לגמרי. כן. וישארו ג' כנגד ג' הדגנים, כן? הרומזים בכתובים. אבל בנער דינור אמר יימצא לפי שכל הסוד נמצא בסוד גלגלי החילוק. והנה כי שניים אלה הנערות נמשכים מא' ב', על כן סנות שניהם א' ב' כיצד. הנה תף קוף חפי ותעוז הוא גימטריה תטרב, והוא סוד א' ב' במספר קטן. בסדר? אם תיקח תת רב, כמה יוצא לך תת רב? זה יוצא לך... 1,002. 1,002 זה א' ב'. והנה שניהם נמשכים מהאותיות, ועיקרם משם, ועל כן גלגולם כגלגל האותיות כולם. אז הוא אומר לך, אם תיקח תף קוף חפי ותעוז, אמרנו תף קוף חפי זה נער דינור, זה תף קוף חפי, ותעוז זה נער כבר, ביחד יוצא לך אלף, נער דינור ונער כבר, יוצאים ביחד אלף ושתיים, שזה סוד א' וב'. בסדר? והם, מהם יוצא הכל, מאות א' ועוד ב', כי זה החילוק, א', הכל נחלקים אליה, וזה הכפל שהכל כופלים בה, בית מלשון זה פעם ראשונה שנכפל, בסדר? זאת אומרת, זה פעם ראשונה שנכפל האלף, וזה המתחלק, אז זה החילוק וזה הכפל. ואמרו, בשניים אלו הנערות תהיינה מידות הספירות, דקי הספרות מחלקים לסוד בית הגלגלים. וכל גלגל וגלגל מחולק על יוד הספירות, וכל ספירה וספירה לחלק משני הגלגלים. וזה יודע, וזה יוודע, מסוד כל דבר שתרצה לדעת ממספרו באיזה ספירה הוא, ותדע מטבעתו באיזה חלק הוא, מסוד חלקי חדר הפנימי, כמו שהתבהר במקומו בעזרת השם. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת מאיפה הבינה, אז תחלק לפי החילוקים של הגלגלים שלה, ואז תדע אם היא מחסד, אם היא דין, אם היא רחמים. עכשיו, בספירות זה לא בעיה, יש לך כולה 10, והחלוקה שלו ידועה לכולם. אבל מה קורה שיש לך נגיד איזה מלאך או איזה שם, ואתה לא יודע מאיפה הוא, אז יש לו שיטה שאתה מפרק את זה לפי חלוקה של גימטריה, ואז אתה יכול לדעת לאיפה הוא, אם הוא של חסד, אם של דין, אם של רחמים. בוא נראה את הפירוש פה. טוב, אין פה כל כך חידוש. בוודאי, ממי שמסיים בבאות א' למד, זה מן הסתם באל, זה לחסד. כן, אז זה הרמה כותב. כן, בואו נגיד שאל, המלאכים של אל זה מחסד, חסד. המלאכים של רון כן. זה מגבורה. כי רון זה נור וזה אש. כן, נורה זה אש, נכון, כן. ככה כותב הרמק. ויודקה זה התפארת, זה בחינת התפארת. אז זה כאילו רחמים, זה משולב של חסד דין ורחמים. אנחנו רואים פה את החדר, כן. כן, חדר. אז הוא אומר, כבד כלב, עכשיו, כל זה, כן, למשל, כל האותיות יוצאות מאיפה? אמרנו, יש לנו נער כבר, נער דינור. נער דינור זה כל האותיות, נכון? תסתכלו סוד. רבינו, רבי עזרא.
נער דינור, נכון? נער דינור זה בכפלן הם יוצאים, בסדר? נער דינור. אומר לך, תדע לך שזה כל סוד א' ב'. אם אתה מרכיב על נער דינור ונער כבר עוד א', אז מה יוצא לך? יוצא לך גימטרי ארון, שזה מלאך הגבורה. בסדר? עכשיו, פה יוצא לך דינור, אמרנו, איך אמרנו דינור? זה אחד, זה שני הנערות. לכן כל האלף בית, כן? בכל שם מלאך שאתה כותב, אתה צריך לדעת שהסיום שלו הוא ילסוד כל כללות, כל המרכבה של כל האותיות. והוא רק נקודה אחת קטנה, הוא א' קטנה, שהיא משפיעה, אבל היא יושבת עליה מרכבה שלמה של כל האותיות כולם, שזה הסדר העליון והנדר, שהקדוש ברוך הוא נדר בעולם, קבע חוקים רוחניים אלוקיים. בסדר? זה עוד דבר. עכשיו הוא אומר, כ"ב כלב נלמד עוד הלכה, בעזרת השם, הלכה לא ארוכה. הלכה הבאה, כ"ב כלב של אל אחד, מזרע האמת הן באות, אנחנו הלכה ד', ובאור זרוע לצדיק מחוסות ונפלאות. איזה משפט זה? ובאור זרוע לצדיק מחוסות ונפלאות. בדרך כלל אור זה דבר שהוא מופשט לכלל הציבור, לכל הבאים, כל העוברים ושווים נהנים מן האור. אבל האור של האותיות הוא אור זרוע, למי? לצדיק. ולשרי לב? שמחה. אתה לפעמים יושב עם הלולב, עושה כוונות, אתה מרגיש הרגשות. אתה כאילו חי באיזה אטמוספירה משלך. אתה רואה אנשים עושים את ההלל, עושים אנא השם הושיע נא, ושמחים, ושמחים. אתה אומר, מה השמחה יש בהם? על מה הם שמחים? הם שמחים בשמחתה של מצווה. אבל האור האמיתי, איפה הוא יורד? למי שהוא בבחינת יודע לכוון, אור זרוע על הצדיק. ישרי לב שמחה, הם שמחים, הם לא יודעים במה היא כסמכים. תמימות גם. כן, תמימות כזאת. אבל אנחנו, כשאתה נכנס בסוד, כשאתה נכנס בסודות המלאכים, בסודות הצירוף האלה, באמת אין טעם לעולם. אין מהות לעולם, אין כוח לעולם, אין קשר לעולם. החומר מתנתק. זהו, זה אתה פשוט חי במציאות אחרת. אתה אפילו לא מואס בתאוות, כי אין טעם בתאוות. זה ידוע, היה חכם אחד ששאל אותי פעם שאלה בהלכה, האם מותר לו לכתוב כמעות? אמרתי לו, תשמע, הרב כדורי כתב, כל המקובלים כתבו, מה הבעיה? הוא אומר לי, לא, אני ממעט במצוות עונה. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, יש כמעות שאני כותב אותן, אין קישוי, אין קישוי אלא לדעת, אין, אני מקבל דעת אחרת, פשוט, זהו, אני מקבל קדושה כזאת, שאני, הגוף שלי כבר לא תאב לכלום. ממעט בעונה. אז לא משנה, דנו בהלכה, וזה אם יכול, וזה וזה, יעצנו כמה עצות שזה לא יפריע. ותראו כמה כוח יש לשמות הקודש. איזה דבר מבהיל זה. כאילו, אדם יכול לעבוד כל החיים שלו קשה על איזה תאווה מסוימת, אבל אם הוא בא נכנס לעולם הסוד, הוא כאילו נכנס למקום שזהו. פה זה כבר לא עובד. פה הקסם הוא אחר. אתה רואה אנשים שהם קדושי עליון לפעמים, והקדושה שלהם היא פשוט, אין להם שום צד בעולם. זה ממש דבר קשה להשכיל אותו. דמות אדם מראהן, וכתר מלכות חופף עליהן. נקשרים בחמש הכפולות. מי הם החמש הכפולות שהם נקשרים בהם? אמרנו קשרי האופנים, מה זה קשרי האופנים? אותיות השנפח. זה תמיד שאני קורא את ההלכה, אני מנסה לחשוב לבד על הפירוש. בסדר? שר, מי הם החמש הכפולות האלה? אותיות השנפח. את השנפח. השין, למה היא כפולה? מה קשור? מה זה אותיות כפולות? כמנפץ, נכון? מנצפח. מה השין? למה השין כפולה? שין וסין, יפה. תף היא כפולה, שין, פי היא כפולה, חף היא כפולה. מה עם הצדיק? על הצדיק נאמר, אור זרוע לצדיק. ולשרי לב שמחה. טוב. דמות אדם מראהם וכתר מלכות חופף עליהם.
נקשרים בחמש הכפורות כאשר הנה נאצלות. אומר הרב, כ"ב כלב של אל אחד, ביארנו את הכ"ב כלב של אל אחד בשיעור הראשון או השני. מזרע אמת הן באות. מה זה זרע אמת הן באות? אומר, אמת הן זה סוד התצה. בסוד כל האותיות. להודיע כי האותיות והתורה אמת הן. וזה סוד מזרע אמת הן באות. ומהו זרע אמת? הוא תפארת ישראל. קח את הקבלה, שים אותה אצל גוי, הוא לא ירגיש אור. לא ירגיש, לא יבין מה זה הקשקושים האלה. צריך לעמוד בו. זה, אז הוא אומר ככה, תדע לך. מה זה התצה? איך? מה זה התצה? זה א' תצדיקי. כן, א' תצדיקי, כמה זה? 1400. 95. 1500 והי. נכון? 1500 פחות ה. זה מה שאמרנו שהקדוש ברוך הוא נטע קו על תוהו וברא את העולם. הוא ברא את העולם, בהתחלה הוא ברא בית, בהי ברם, בהי הוא ברא אותם. בהתחלה הוא ברא את הבית הראשונה, הגג של הבית, היא הייתה העיר ממזרח. העיר ממזרח ברא מאלף עד יוד. מאלף עד יוד כמה יוצא לנו גימטריה? מאלף עד יוד יוצא לנו נון ה. בסדר? אחרי זה הוא ברא מחף עד צדיק. מכף עד צדיק כמה יוצא לנו? יוצא לנו, יוצא לנו, כף עד צדיק, יוצא לנו 450. בסדר? שנייה, רגע, לא, יוצא יותר. 440. 495. אז יוצא לנו ככה. זה למדנו את זה, שלמדנו את הרב צייך. א' עד י' יוצא לנו נון ה'. כף עד צדיק יוצא לנו כמה? 440 כביכול מת, או תום. בסדר? עכשיו, זה, עכשיו, זה יוצא ביחד, כמה זה יוצא? 495. בסדר? עכשיו, מקוף עד חף, עד צדיק, מקוף עד צדיק, למה קוף עד צדיק? כולל המנפץ, יוצא לך אלף. קוף ראשי ותו, חמנפץ. כן, כמנפץ, יוצא לך אלף. סך הכל יוצא לך 1495. בסדר? אם את האלף הזה אני עושה אותה חזרת הגלגל, שאלף חוזר להיות א', אז יוצא לך התצה. בסדר? שתצו, א' ואותצה, תצו זה גימטריה מלכות. לכן כל האותיות סובבות במלכות. לכן אומר הרב צייך, בהתחלה היה לי, מה היה לי? היה לי א' עד י' זה למעלה. אחרי זה כנגדו היה לי, אחרי זה הוא התפשט, היה לי חף עד למד, שזה, זה יצא לי ביחד שני אלה, זה יצא לי 55, זה יצא לי 495, כן? ופה יצא לי עוד אלף, זה המערב, ופה זה התו, זה הצפון, כן? ביחד יצא לי הכל, 1495, ועוד בהי ברעם, זה יוצא בהי ברעם, יוצא 1500, שזה גימטריה של ג' פעמים תק, שיש תק פרסאות בין עולם לעולם. בסדר? שנייה, אז מה שאמרנו, 4255, זה במילואם. זה של החלבטות... בדיוק! והתצה, זה כשלעצמה... נכון, התצה, בואו נגדיר את זה ככה. התצה זה רק הקרובים. 4255, הנדר, כן? קרובים, אופנים. קרובים, אופנים וחיות, זה יוצא לך הנדר או הסדר.
הנדר או הסדר זה קרובים, אופנים וחיות. את הצעה 1495, 1500 פחות ה' שהיא סוד המלכות בעצמה, זה גימטריה מה? זה גימטריה מלכות, שזה גימטריה תצו, שזה גימטריה את הצעה. בסדר? בסדר? תצו. עכשיו אנחנו נראה גם כן שיש לנו סוד התף והצדיק, שזה גם צדיק וב. תף וצדיק וב זה שני סודות בפני עצמם, הם גם מתפרקים לעוד. קיצור, זה מערכת גדולה מאוד, זה חוכמה גדולה מאוד. זה מסתדר עם טנטה, טנטה, האותיות זה הדרגה הכי נמוכה, במלכות, טעמים בכתר, נקודות בה, החוכמה, תגין בבינה, ואותיות, על מה זה הולך, אני לא זוכר. לא, זה בדיוק הפוך, זה טעמים זה בכתר. כן, אני אומר, זה בסדר יורד, טנטה זה סדר יורד, והאותיות? האותיות זה הנפש. המלכות. יש שם הגעת, אמר מאיר שם, בשער טנטה. האם זה הטעמים בכתר או טעמים בחוכמה, ואיך זה מסתדר. כן, אבל תמיד האותיות יהיו במלכות, לא? נכון. אז זה מסתדר למה שאנחנו... ודאי, ודאי. האותיות תמיד במלכות. לכאורה, מספר במלכות ואותיות יותר גבוה, תלוי איך דורשים. כן, תלוי איך דורשים, אבל סוד כל האותיות בסוף, זה הם בא, איפה במלכות. אז אומר, אם אתה לוקח זרע אמת הן, מה זה זרע אמת הן? באות, אמת הן, כמה זה גימטריה? תצו. אמת הן, זה תצו. בסדר? עכשיו אם אתה רוצה בכלל לפרק את זה, אז זה גימטריה אמת, וזה גימטריה הן. בסדר? לכן א' עד י' זה נקרא הן. ומי י', מי ח', עד הסוף, זה גימטריה האמת. בסדר? שהם גימטריה תצו בחזרת הגלגל. זאת אומרת, זה פה יהיה לנו, זה אמת ככה, זה בדיוק אמת. זה אלף, וזה 440. שבלא האלף הוא בבחינת מת. אין לו חיות. בסדר? אז הוא אומר לך עכשיו, הרב ככה, סוד התצה בסוד כל האותיות להודיע כי האותיות והתורה אמת הן, וזה מה שכתוב, מזרע אמת הן באות, ומהו זרע אמת? הוא תפארת ישראל. ומה שכתוב, הוא באור זרוע לצדיק, הם מכוסות דק יסוד אור רז, וסוד הזרוע חפר. הזרוע זה גמטריה חפר, זה חפר, זה גמטריה רפח, למרות שהוא לא אומר את זה, כי זה קבלת הארי, זה עוד 150 שנה אחרי זה. ויאמר כי בסוד רז, הזרוע על הצדיק, יסוד עולם שהם סוד רז חפר, שהם נוטריקון, חסד, פחד, רחמים. אומר, מה זה חפר? חפר זה גמטריה חסד, פחד, רחמים. לספירת הגבורה, הקדמונים היו קוראים ספירת הפחד. ולספירת החסד זה היה גדולה. זה מה שאמרתי הרבה פעמים, הדרך להתגבר על חרדות, כן? זה לבוא בשערי הפחד. להיכנס, להתמודד עם הפחד, ואז מקבלים גבורה. כאילו מינוס ומינוס יוצרים פלוס. שנזרעים לצדיק יסוד עולם, מסוד גדולה, גבורה, תפארת. גם התפארת היא נקראת רחמים, כן? ולסוד נצח עוד יסוד, כי עד שם נאצלו האותיות ועד המלכות, ועל כן כולם כמוס בסוד מלכות המקבצת סודם שהוא התצה. מלכות זה גימטרי התצה. וזה סוד הוא באור זרוע לצדיק מחוסות. מחוסות גימטריה התצה. מחוסות גימטריה מלכות, מחוסות גימטריה התצה. זה ממש סודי סודות. בטח. מלכות בגימטריה התצו... שזה כלל כל האותיות. מלכות זה גימטריה התצו, שזה כלל האותיות, שהיא גימטריה בעצם למעשה התצה, שזה כל הקרובים ביחד. כן? שאם אני לוקח הן אמת, מה זה הן אמת? זה האותיות א' עד י' זה הן, ומי' עד הסוף זה נקרא אמת. לכן הם רמוזים ב-1500 שבאי ברעם, שהם ג' רקיעים, נכון? שכל רקיע הוא תק, תק פרסאות. לכן הן מכוסות. מה הן מכוסות? הן לא רק מכוסות, הן מכסות. הן מכסות את העולם, כמו שרבנו אור החיים כותב, שאם היו מרימים את,
את אות אחת, קצה קצה של אות אחת, תג אחד, היו מרימים ומגלים את האור שלו, מיד באותו הרגע הייתה מתבטלת הבחירה, והיו כולם רצים לעבוד את השם שכם אחד. זה תג אחד מאות אחת. הייתה מתבטלת הבחירה באותו רגע. וזה סוד המלכות. זה הכל נעלם איתנו, כי אנחנו באמת יודעים שאנחנו... האור החיים, איפה כותב את זה, אני לא זוכר. בפירוש שלו, על האור החיים, על התורה. אני לא זוכר, אבל זה מביא לרעיון כמה סודות, כמה התורה היא מכוסה באמת. כמה התורה זה סוד האותיות, ואנחנו לא מבינים שום דבר באמת במהות האותיות ובמהות הפנימיות. כי בצדיק מכוסות ונפלאות ובמלכות נודע סודם, שהוא התצה בסוד מלכות. זאת אומרת, איך נודע סודם? במלכות. כן, היסוד נותן למלכות, זה הרוחניות. אומר לך, המלכות, תקשיב, אתה יודע מה זה המלכות? המלכות זה הסוד שלהם, זה המחוסה. אבל אומר לך רבי אברהם אסקירא, אומר לך, המלכות זה גימטריה מחוסות, כן? זה הגימטריה המלכות, כן? מחוסות. חזק וברוך. אבל אומר לך רבי אברהם מזכיר הדבר נפלא, אומר לך, תדע לך שהן נודעות במלכות. זאת אומרת, כל הגילוי, הצירופים, זה קצת אנחנו יודעים ממה שאנחנו לא מבינים. הרי אומר לך, הרמק כותב, שמה זה השם צבאות? צבאו של הקדוש ברוך הוא זה האותיות. לכן הוא פועל בעולם בצבאות. אומר לך, צבאות, מה יש בו? יש בו אותיות תצו, שזה גימטרי המלכות, ואלף בית, שהם השורשים להכל. אז זה הצבא של כל האותיות. זה הגילום של הכל למעשה. המלכות לא נקראת אלף עטף. נכון? כן. מאלף עטף, זה גם כינוי שלה. נכון. אני יכול לראות את זה. לכן מפה, לכן. היא מאלף עטף, באמצע יש וב. כן, הוא גם כותב את זה. יש לו ביור גם למה זה נקרא צו. זה בסוד הצו, העגלות צו שהיו מביאים אותם י"ב נשיאים, שהם בסוד י"ב שורשים, שהם בסוד י"ב מזלות וי"ב חודשים שבשנה, וי"ב גבולי אלכסון. י"ב גבולי אלכסון זה כנגד מה? אותיות הכפולות. י"ב הפשוטות. שיש לך אמש, שהם השורשים, יש לך בגד כפורת שהם שבע הכפולות, ויש לך אותיות הפשוטות. לכן הוא אומר, האותיות הפשוטות הן בסוד י"ב, שהן רומזות לצו, שהן הצו הגלות שהן מביאים י"ב נשיאים. לכן הם נרמזו פה בנפרד, כי הן פשוטות. ומא' א' ת' הן עוברות דרך הו, שזה היסוד, כן? וזה א' ת', זה המלכות. זאת אומרת, זה יסוד ומלכות. וזה הנשיאים שהם הולכים עליהם, כי הם עשו י"ב הפשוטות, י"ב הלכסונות. אז הוא אומר, וכל זה רק מחוסות. זה מחוסות שהם, אני קורא לכם, במלכות נודע סודם. זאת אומרת, יש פה גילוי אדיר. נודע סודם. אתה יודע, לפעמים אתה חושב שאתה יודע, זה החסם הכי גדול שיש לך. החוקרים אומרים שיש שלושה תחומים במוח. יש תחום אחד שנקרא, אני יודע שאני יודע. יש תחום שני שנקרא, אני יודע שאני לא יודע. ויש תחום שלישי שנקרא, אני לא יודע שאני לא יודע. צמיחה יכולה להיות רק או בתחום השני בצורה מעוטה, או בתחום השלישי, אני לא יודע שאני לא יודע, ששם אפשר להצמיח דברים, שם הנפש יכולה לצמוח. זה חוקרים, אני מדבר אתכם אנשים גויים, כאילו, על הדבר הזה של אני יודע שאני יודע, זה, הם קוראים לזה, זה הקשרים שאדם קובל את הידיים ואת הרגליים שלו. הוא מגיע לאיזשהו סוג של... זהו, אני יודע שאני יודע. נגמר הסיפור. אמונה זה אני יודע שאני לא יודע. ויש משהו יותר רוחני, שזה בסוד הייחוד, זה אני לא יודע שאני לא יודע. זאת אומרת, זה מה שהוא אומר לך פה, שבמלכות זה רק הכניסה לעבודת השם. למה זה רק ההתחלה בעבודת השם? כי מהמלכות נודע סודם, כי מלכות זה גימטריה מחוסות. שזה גימטריה התצה, שזה גימטריה כל האותיות. והוסיפו ביור ואמר, דמות אדם מראיין. דמות אדם הוא התפארת וסוג דמות אדם, הוא תצה בסוד
האותיות. זאת אומרת, אם תיקח את המילה דמות, כן? דמות אדם, זה יהיה לך כמה זה גימטריה דמות אדם? 50, מחוסות. 95. בדיוק. דמות אדם זה הרבה... לכן המראה היוד חט, המראה היוד חט במרכבת יחזקאל, מה הוא היה? דמות אדם על גביהם. זה ההתעלות הגדולה ביותר, שאדם נהיה מרכבה לשכינה. גם כן... אז מה הפשט בזה? מה זה דמות אדם מראה? דמות אדם זה גימטריה מלכות, זה גימטריה התצה, זה כל האותיות, זה דמות אדם. מה זה דמות אדם? זה מה שאמרנו בדף י' ד' בעץ חיים שם, משאר הקדמות דפי, שכל אור משתלשל בשני אופנים, או בדרך של דמות וצלם, או בבחינת אותיות. למה? כי דמות אדם זה גימטריה אותיות, שאותיות זה בחינת פנימיות, דמות אדם שזה צלם זה בחינת חיצוניות. אז הוא אומר גם כן, וכתר מלכות חופף עליהם, והוא כי א' סודם מתצה, בסוד מלכות, וקראו כתר מלכות לסוד ידוע. למה? כי הרי א' שהוא בראש האותיות, יקרא כתר לאותיות. א' זה כתר. לכן הוא חוזר בסוד חזרת הגלגל, התצה. והנה אתה נודע מדברי המחבר שהאותיות קושרים הספירות מהכתר לתפארת למלכות. אז מי קושר את כל הספירות? האותיות. שנותריקון אמת אתם בסוד אהיה תפארת מלכות, שהוא סוד כתר תפארת מלכות, אהיה הוויה הדנות, שהם סוד הכתר שהוא א', וסוד דמות תפארת ישראל אדם שהוא תצא, וסוד תצאו שהיא המלכות, וזה סוד וכתר מלכות חופף עליהם. לכתר. לכתר, לא לבינה. כן, וכתר מלכות נתון בראשם. והכל ביור אחד, שהכתר עומס לאות א', נתון בראש האותיות, וגם כן נתון הכתר בראש הספירות. מכל זה נודע, כי דמות אדם עולה גימטריה תצא, שזה מלכות, נשארה א' לסוד האותיות שהם תצאו, על כן אמר, וכתר מלכות חופף, שהוא הא' המשלים לסוד תצאו. בסדר? דבר אחר, אנחנו כבר מסיימים כמה דקות, נסיים את ההלכה הזאת, דרך אחרת, מזרע האמת הן, באות, דקי האותיות, עולים מלכות. בסוד אטבח גזדו, יץ כפלה מס, נון תשרק, סודם מה תן א', בסוד הן אמת חפצת בטוחות, ומספרה מלכות, טוב זה כבר עמוק, פירוש אחר, מזרע האמת הן באות, זה החוכמה שנקראת זרע האמת, כי ממנה נזרע האמת שהתפארת ישראל, ומחוכמה באו האותיות, ויש מפרשים מזרע האמת הוא התפארת עצמו שנקרא זרע האמת, שימו לב, זה על דרך חמש פירושים, שהוא אמר בהתחלה שהוא יפרש כל משנה בדרך חמש פירושים. ועל כן כל אמצעי האותיות הם חוזרים לאות וו, שהוא רומז לתפארת שהוא קו האמצעי הוו של הבורא ברוך הוא. מי הם אמצעי האותיות? אמרנו, מי יכול להיות רק באמצעיות? אדומיאל, נכון? אדומיאל רק יכולים להיות באמצעיות. אדומיאל לעולם הם חוזרות לאיזה אות? לאות וו, יוד, יוד וו דלת, דלת למטב, תו יוד וו, וו יוד וו, כן? הם רצים לוו, זאת אומרת כל האותיות האמצעיות של כל האותיות כולם, אם אני אגיד את זה ככה, מי תנך כאח לי, זה קרובים, אופנים וחיות, זאת אומרת כל החיות ירוצו לאות וו, שהם בסוד ווי העמודים, לכן כל האותיות חוזרות לאות וו באמצעיתם. ויש, אז לכן הוא אומר, מזרע האמת הן באות. מה זה מזרע האמת? זה הוו, שכולם חוזרים לוו. ויש מפרשים מזרע האמת, הם נצח ועוד, שהם זרע האמת, נצח ועוד גימטריה זרע האמת. זרע התפארת ושיפועו והשפעתו הוא באור זרוע לצדיק, הוא הסוד שנזרע לו האור מצד משך הוו, שם מחוסות ונפלאות האותיות עם הנשמות שבאותה מידה. זאת אומרת, כל נשמה יש לה צירוף שיורדת לעולם. לכן לכל אדם יש שם, כי לכל אדם יש נשמה. כי באותיות התורה משתמשים הנשמות. אנחנו משתמשים באותיות התורה, שם מראיהם דמות אדם. מראיהם הוא סוד תצא, והאותיית סודם תצא. זאת אומרת, מראיהן, גם כן נראה לי שזה איכשהו יוצא, לא, זה לא יוצא דמות אדם מראיהם, אז זה יוצא תצא, והאותיות סודם גם כן תצא, עם הכתר שבראשם הם תצאו, כמו שכתבנו. עוד יש לנו עוד קצת, עוד חמש דקות אנחנו מסיימים, ואומרו נקשרים בחמש כפולות, הם אותיות השנפח, שאותיות השנפח לעולם הם יהיו איפה? או בקרובים או בכיחה, או באופנים, נכון?
שהם קשרי האותיות, אלו באלו שהם רמז לקשרי האופנים עם החיות. זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו לקשר את הדלת עם ו, איך אני עושה את זה? אני עושה דלת למד תו, תף יוד וו, נכון? אז איך היא נקשרת אל הוו? איך כולם, אמרנו, האותיות האמציות כל הזמן חוזרות לוו. וו זה ווי העמודים, זה יסוד כל התורה. אז איך אני, על ידי רדיפת האופנים, מי הם האופנים? אותיות השנפח או ימואל. לכן הם נותנים את החיות כדי להגיע אל הוו. האותיות השנפח שהם סוד החשמלים, הם מביאים את החיות כדי להגיע לאות וו שהם ווי העמודים, שהם חיות הכל. התורה היא מחיה את הכל. וקראם כפולות לפי שאלו האותיות יוצאות מאותיות הכפולות. כמו תף שיוצא מאותיות בתחד. שין מרש. אז אני אמרתי פירוש אחר, למה שין היא כפולה. אומר, למה האותיות האלה נקראים כפולות? כי תדע לך, האותיות, האות, תף היא יוצאת מאותיות בתחד. ב' מולידה לי תף, ד' מולידה לי דלת, מולידה לי את התף. כן? כן, ח' וט' מולידות לי את התף. שין מרש, לכן הוא אמר היא כפולה. כי היא יוצאת מאוד כפולה, רש היא כפולה, בגד כפורת. ושין עצמה, נון מזען, פי מאלף, כף מסמך, הרי שאת השנפח יצאו מאותיות הכפולות, וזהו נקשרים בחמש הכפולות. למה כתוב שהם נקשרים בחמש הכפולות? כי הם יוצאים מבגד כפורת. בסדר? פירוש אחר, נקשרים בחמש הכפולות, תימן צפח וסודם, דהיינו הגימטריה שלהם רש פי, פר, בסוד תפארת. כן. ומהתפארת ואילך נכפלו האי ספירות עליונות שהם מי חיות חמש, והחמש ספירות שהם תנים, נקראו כפולות. שאלו הכפבית אותיות אף על פי שתחילתם מהבינה כמה שלאל, נקשרים בחמש הכפולות שהם האי הספירות התחתונות שהם כפלי האי העליונות. זאת אומרת, יש לנו חמש תחתונות שהם כפלי האי הראשונות. למה? זה בסוד שם הוויה, שבהתחלה היה יוד בגניזו. אחרי זה נתגלו חמש ראשונות. הגיע אהבב שהוא סוד ההמשכה, וכפל אותם לאי האחרונה, זה שם הוויה, זה המרכבה הבסיסית. כי אלו נקראים בסימן גווי, ואלו בסימן בראי. הראשונות נקראים בתי גווי, ובתי בראי זה האי התחתונות, וזה סוד מן צפח. לכן עם ישראל, למשל, איפה הוא נקרא, זרע ישראל, איפה הוא נקרא? בתפארת. התפארת מה עושה? היא לוקחת את המימד הרוחני, את העולם הראשון, הרוחני, ומקשר אותו עם העולם הגשמי. זאת אומרת, האי ראשונות, היא מקשרת עם האי תחתונות. לכן התפארת זה עם ישראל, כי רק עם ישראל יכול לקדש את החומר. וזה סוד מן צפח שבאותיות, וזה סוד מה שכתוב, כאשר המה נאצלות. רצה לומר על הספירות שהן נאצלות, וכל זה מובן הוא עד כאן. הכלל עולה מכל זה פשט ההלכה, כך הוא. מזרע אמת אין באות, מילת זרע עם שלוש אותיות עולה רף, וזה סוד מן צפח הכפולות. אמת עולים תצו, וזה כף בית אותיות, סוד הכל תשעו. אז רף, שזה זרע, זה מן צפח, רף וכף בית עולים הכל תשעו, בסוד המלאך הזה. הישין תף ליאל. ואם תמנה האלף, בסוד האלף, כמו שעולה, תמצא בהם אלף תשעה. זה 1009, ואת האלף הוא 750 ו-70 עשה ווים לעמודים. ואלו האותיות שכולם דמות ווים ובעצמם חוזרים לוו, איך על ידי האמצעית שבהם. אור זרוע לצדיק, אור זרוע עולה, עולה תצה בסוד האותיות. הצדיק שזה היסוד הוא מקשר את הכל כמו בשים שלום? כן, כי הוא הסוף. הוא גם נמצא בתפארת בעצם. נכון, כי הוא הוסיף, לכן הוא עבר רוחני, הוא עבר קטן. כי שתי שלי שלו אחוזים בתוך הבטן, בתוך ה... שהוא רק שליש ממנו מגולה. הוא פירוש נפ... אור זרוע לצדיק עולה תצה בסוד האותיות, כי הוא הוסיף באור, הוא פירוש נפלאות מחוצות, כי כמו יפלי והוסיף באור, ואמר דמות אדם מראהם, דמות אדם עולה תצה. וכן מה שכתב, וכתר מלכות חופף עליהם, כל זה ביור אחר בסוד, באור לסוד האותיות, ביור לסוד האותיות. נקשרים בחמש כפולות, כלומר כל תיבה ותיבה מתיבת האותיות של צופה תהיה, מם או נון או צדי או פי או חף, אינה אלא מאותיות הכפולות, כמו אברהם, יוסף, בפרח, הארץ, למען, שכך גזרה חוכמתו, אז שמה שהם דווקא יהיו אלו, כמנפץ, הם יהיו האחרונות, ולכן הם נקשרים בחמש הכפולות, פירוש נקשרים,
רוצה לומר נחתמים, כלומר סתימות וחתימות עתירות יהיו בכפולות, כאשר הם, הן הנאצלות בספירות, בסוד ה-A תחתונות, כמו שכתבנו. אז כל הזה, אני חושב שפעם הבאה, מי והכלל העולה, נחזור את זה בעזרת השם, יש לנו פה עוד את בתי גווי, בתי בריי, קצת ללמוד את זה. פחות או יותר סיימנו היום שתי הלכות, הרצון שזכות הצדיק תגן בעדנו, נזכה להתקדש בסוד דמות אדם, שהוא סוד מלכות, שהוא סוד מחוסות, שהוא סוד צבאות. חזק וברוך. שיהיה נחת רוח לשכינה בעזרת השם, תיקון השכינה, דמות אדם, בעזרת השם, שנזכה להקים את השכינה.